מוצר חדש ומדהים של מכון הקודש, מארז של תהילים מחולק, אבל זה לא תהילים רגילים. אנחנו נפתח לכם ותראו מה מדובר בדיוק. מדובר ב-28 חלקים של התהילים מחולק הרגיל. זה התהילים הרגיל שאתם מכירים, הפשוט שעולה 25 שקל. פשוט לקחנו את ה-28 חלקים ועשינו פה עבודה נהדרת של כריכה של כל ה-28 חלקים, הכל מאור, צורה יפה, מחולק, בהידור רב רב מאוד לכבוד דוד המלך עליו השלום. כמובן שזה מגיע במארז לשמירה על הכל, מארז מהודר ביותר.